היי, בחור. בחור? היי, פה, פה. אתה קראת לי אדון צעיר? כן, כן, אני קראתי לך. כן, תגיד, אתה רוצה... כיצד אוכל לעזור לך? תוכל להגיד מזל טוב לחבר שלי? חברך, מה שמו? כן, קוראים לו אור. מה שמו? שמו אור. כן, הוא בן 16 היום, כאילו, היום. יום. אתה רוצה להגיד לו מזל טוב? אני אשמח, יהיה לי לכבוד. הנה, אז תגיד. אור, שיהיה לך רק מזל טוב בחיים, שכל משאלתך יתגשמו ותאהב את המתנות, שיהיה לך הרבה חברים בכללי וגם בית כאילו, שיהיה לך הרבה מתנות. ילד אחד, הגורל שלו, ועומר. אוקיי, אנחנו יצאנו מהבית של בנגל לכיוון הבית של מדינה. רוצים להגיד משהו? רוצים לאחל לו מזל טוב? מזל טוב. בעיקרון זה כאילו כל ההליכה זה בהילוך מהיר כזה ועוצרים בנקודות מסוימות שיש לך מנהיגים. מה תפיל את עומר? להפיל את עומר? זאת לא הפעלה? אני צריך הפעלה. אוקיי. לא, זה נקודה שתהיה חלק מהסרטון. אפשר להמשיך. I kill you! You know the monkey not a bad one playing the best of the monkey's like a spin that old tough gas that way. Hot bottles in the red eye, yeah, she gotta be saying now, and she gotta be saying no, yeah, well. Hot bottles in the red eye, yeah, she gotta be saying no, well. Hot bottles in the red eye, oh, she gotta be saying. She got 2 for new, got 4 for down. Who say more, but they ain't gonna miles on me. Hot bottles in the red eye, well, she gotta be saying now, and she gotta be saying no, yeah. Hot bottles in the red eye, oh, she gotta be saying yeah, yeah. Hot bottles in the red eye, oh, she gotta be saying. I'm gonna bump that back when you keep sleep out. Just break when you little J, hop in my house. Hot bottles in the red eye, oh, she gotta be saying now, yeah, and she gotta be saying no, yeah. זה לא חוקי. יכולה ברוורס. רגע, אני רוצה לראות את זה קורה. כן, פתאום יכולי תתפוצץ כאישה. יופי, מאוד... אתה מאוד לא בסדר. סע. וואי. כל כך מובך לי חבר שלך. מה? למה? למה? בוא תראה לי את האייפון שלך שלא צילמת. צילמתי אותך קצת. נשים סרט דוקומנטרי. כן, ליום הולדת של חבר, אנחנו מצלמים את הדרך. סבבה, אז שאלת כאילו, מה שאתה רואה לצלם מישהו? אוקיי, סליחה. Nigga, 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 nigga. I'm 100% nigga. לצלם אותך? Nigga, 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 nigga. I'm 200% nigga. Nigga, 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 nigga. Why do police hate niggas? Nigga, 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 nigga. They hate us cause our dicks is bigger. Nigga, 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 nigga. Why do you call your... היי, צבים. אני מבקש ממנו להגיד תראה, מזל. צבים. צבים. צלם אותם. אתה יכול להגיד מזל טוב לחבר שלנו? לא, שבת לא. סליחה. רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן.
שנים של געגוע, מתעורר מחדש הלב הפצוע, מרגיש מלא הלב שמחה, רואה רק את הטוב לא את הולך בטבעיות. לגמרי אין פה מצלמה. אני דרים תיאטר. בן זונה. מה אמרת? אמא שלו כוסי. של מי? של מדינה. רציתי. טוב, מדינה, אנחנו כבר ברחוב שלך. התאבדת כבר. We're going to F your mom. תעשה את זה. F your mom. F your mom. F your mom. F your mom.
מה? לא עונים? מה? למה הם פתחו לנו? מה אנחנו פתחו לנו? כן, נותנים לחרום. מזל טוב. הגענו, די. מזל טוב. תגיד מה שלא במדינה. תגיד מזל טוב. אין צ'ק. כן. מזל טוב מדינה. מזל טוב. נכין לך איזה סרטון עם הכל. יש. בקי. כלב חמוד. טוב, די. תתנהגו כאילו אני לא פה. תתנהגו כאילו אני לא פה. הוא לגמרי לא שם. זה בסדר, אתה מתרגל לעומס. ללכת להביא נעליים ורוצה להיכנס. באמת שאנחנו רוצים לאכול. בוא להיכנס. יש עוגה. עוגה. בוא. לחלוץ נעליים? כדי שנחלוץ נעליים? אפשר, כן. שלום. באתם לעשות מסיבומבה? כן. באו בשביל עוגה. יאללה, כנסו. בקי, עכשיו אני אכנס? אני בודק את טוב טוב. אל תדאג. איזה נכין סרטון גדול. צריך לעשות איזה רגע, דוקומנטרי כזה? רגע פרויקט איקס. כן. כזה. היי מדינה, זה מתי שהיית בן 12? כן. יש עוגה. שלום חבר'ה, נחזור עוד מעט ועכשיו לפרסומות. קולה. זה טעים. חזרנו לתוכנית המעלה. מדינת החמוד! נפל לי עיניים, וזה עושה לי שמות. רגע הזמן. היא תהיה בסדר, בוא כבר. יש לה בגז. כנס! בגז. לא, כנס! אפשר לצפות איך שנוטפים מן המים. אתה פשוט חייב לראות עוטפים אחריה כבר כמעט שנתיים. זה כמו חלום בלהות.
בוא לייב שלך. הם בחוץ. אוקיי, זה הרבה יותר מצחיק ככה. Looking at the Grand Wizard, Warlord, vocal cords so vicious. And I don't have to show riches to pull off with some bad bitches. And it ain't about chivalry, it's about dope lyrics and delivery. It's about my persona. Ain't nothing like a man that can do what he wanna. Ain't nothing like a man that you knew on the corner. Seen come up and fuck up the owner. Seen throw up west side. Doom, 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 אוקיי, סיפור על ילד יום הולדת. כן, כשאתה מספר סיפור. למה קוראים לי אור? כי נולדתי בחנוכה. בני רביעי, היי גלי. גלי יש להם הולדת. תגידו מזל טוב לילד היום הולדת. מזל טוב לילד יום הולדת, מי זה? תראי לחכות לקחת ביסקי. אוקיי, זה ייכנס לסרטון. יש לה זמר שונה מהצבע של הגוף שלה. מה זה עוזר? גם לשרון לייט. So hold on to the ones who really care. In the end, they'll be the only ones there. So when you get old and start losing your hair, can you tell me who will still care? Can you tell me who will still care? Oh, yeah. Oh, ba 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 do ba. But Jimmy da ba. Oh, ba ba oh yeah. Said oh yeah. In a mother go. No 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 no. Yeah yeah. מה, גם אני רוצה? תראי, יאללה, זאת. טוב, סליחה. פאק. אנחנו באמת צריכים לשפוך לך משהו, כי כבר התנצלתי מוקדם יותר. אוקיי. כן. מה? בוא נשמור לך משקפיים. זה גמד מלא אתה תבין, זה הכל חלק מהסרט. כן. כן. לא, זה רק שזה גמד בתחת שלי.
כן, תשבור את תומר. כבר שברנו את עומר אתמול. מזל טוב, מדינה. פאק! פאק! עומר! היי, לא יפה, לא יפה. מזל טוב מדינה. לא! מדינה! אפשר להביא לו צ'פחה. לא! כן. תודה. זה יותר מדי מיינסטרים. אתה רוצה לעשות לו את ווילי? לא. אפשר? לא! אפשר? לא! זה מרושע ממש. הנה, אני אחזיק אותו. בסדר, הוא לא נושך, הוא אוהב את זה, הוא אוהב את זה. לא! לא! זה לא חשוב. לא חשוב. בוא נראה את הפרצוף. שלו. אין כמו ווט ווילי. גבר ביום ההולדת שלו. תודה. אוקיי, 3 שעות. למה? יאללה, עומר, במועד שלך אתה יכול גם לעשות לחשוף ווט ווילי. למה? נו, יאללה בוא. בוא מולדת שלי, אני רוצח אותו. יאללה, אסף קו. עזוב אותי. אתה מתנצל? על מה? על מה שעשית? לקח שאתה גיי בן זונה דפוק, היה רוב לך. שחררת לי? שחררת לי? אור, מזל טוב. מזל טוב, אור. כל האנשים שחושבים שאתה אחלה. לא, לא! למה? לא, המשפטיים לא! לא, לא, המשפטיים. היי, המשפטיים עצמיים. למה? לא! איך שאני מצליח. איזה קרה בכלל? וואו, רואים הדבר הזה. למה? זה ביטוי. למה אתה כל פעם עושה את זה? חמל חדשים, מה? רגע! תעזור! לא חושב לכם, זה רשמים מדי. מה? כלס זה קל, איתך כשעוד לא משהו חצי. כן. למה עשית את זה? אחי ביד החוק, למה? די, נו אחי, תעזוב פה. הוא כל הזמן מתחיל. אוקיי, תבואי, תגידו עכשיו הפסקת אש. אוי, אבל אתה רוצה להמשיך? אוי, אתה תעשה בהפסקת אש. כן, הפסקת פאקינג אש. זה לא הפסקת אש, כי הכל בזמן מתחיל. הפסקת אש. נו, הפסקת אש זה אומר שאסור לך הפסקת אש. בסדר. נכון! צריכים משהו עשה עם העדר? היי אדוני, אדוני, אתה רוצה להגיד, עיניי לפה, אתה רוצה להגיד להם הולדת, אתה רוצה להגיד להם מזל טוב, תגיד עכשיו, אוקיי, תודה, זה מספיק. I forgot. יוני, אתה אחלה על עסק. I'm responsible for that. למה? למה אנחנו לפני? מה זה משנה? כן, תמונות. די, לא. די. לא של אותנו. לא. 4. לא. לא, עזבי. קודם תגיד לו. מישהו עשה עכשיו את החמישי. טוב, זה מתועד, אפשר לבדוק את זה. אני לא עושה וידאו, אבל... בסדר, אבל אתה לא עושה סרט. יכול. נכון. אתה עושה רק קולאז'. אני אשאיר לך דרים תיאטר, ואז